תקשיבי, יציאה שנייה שלך בים, הצלחת להוציא דג, ואת עומדת פה בים טירוף, ים טירוף, שקיעה, תראו איזה יופי! ממי, אני מה זה שמח בשבילה? חברים, תרימו לה בתגובות, היא מגיעה לה אלופת עולם! דייג זו התמכרות, התמכרות לריגוש, לסיפוק, לספורט שבזה, להתמודדות עם האתגר, עם הקושי, להתמיד בנחישות בכדי לגעת בהצלחה ומנגד להתמודד עם האכזבה. התמכרות לטבע, לחופש, לשקט או לרעש, לרעש הזה. כשזה מגיע, אין מקום לטעויות. מהות הערוץ להעביר לכם את חוויות הדייג בארץ ובעולם. טיפים ומידע חיוני תוך שמירה על אופי סרטונים ייחודי ומענה, והכל catch and release ושמירה על הטבע. יירשמו לערוץ, לכתו על הפעמון ובואו להתרגש איתי. הרבה כיף עוד מחכה לנו ביחד. ממי, בוקר טוב. בוקר טוב, תצלם אותי בבוקר. כן, אני אצלם אותך בבוקר. עוד להתעורר. צריכה להבין שכשיוצאים לזריחה בים, זה לא כמו בכנרת שאפשר לבוא מתי שרוצים. נכון. נכון, אנחנו מפספסים את הזריחה ואז זה הכי מעצבן. כן בא, לא בא, כן להתאפר, לא להתאפר. מה להתאפר עכשיו? אבל התעוררתי. על הבוקר, גבר נכנס לאוטו, חם לו, למה אתה מדליק מזגן? תכבה את המזגן. תדליק את המזגן, פעם באה אני אלך לבד. לא. מאמי, כשעולים למקום שלא מכירים, חשוב לנסות להבין מה יש מהצדדים, שאם תלכי אחורה, מה יקרה ימינה, שמאלה, תנסי להבין אם יהיה דג, מאיפה את מביאה אותו, בסדר? מאמי, אין לי בשורות טובות. יש פה מצוף עם רשת, מפה נכנסת פנימה. איזה בסה, יאללה. אנחנו ננסה לעלות על הריף העמוק. אני די התבאסתי. אז הגענו לריף. בערך 22 דייגים. טוב, ממי, אז אחרי זריחה לא מוצלחת, אמרנו ננסה גם שקיעה. בחוף אחר, מקום אחר, הים מלא במהירות מהבוקר עד עכשיו, וגם יש רוחות. מגביל ובעייתי, אני מקווה שנצליח למצוא מקום לדוג ושיהיה לפחות איזה דג אחד לרפואה. איי, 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 מאמי, הייתה לי נעילה. יאללה. יכול להיות שזה בייבי לוקוס. אבל זה לא, זה איזה בסה, השתחרר ממני. הלך לי הדמוי, הלך הדמוי, הלך הדמוי חדש, וכל הלידר הכל הלך. זה הבעיה עם האולטרלייט הזה. האולטרלייט שלי עדין מדי, אני עם חוט 0.4. לאט מאמי, לאט. מאמי, אתה תפס דג בלי לשים לב. לא, אני ידעתי שתפסתי, אבל חושבת שנקלעתי במשהו. אז למה לא אמרת לי? תראי מה תפסת, את יודעת מה זה? זה הדג הראשון שלו. הדג הראשון שלך בים? זה אכן לוקוס. זה לוקוס, ידעתי שזה לוקוס.
מה זה פצפון? זערי? יאללה. יפה, מאמי. אוי, כל הגב שלי מים. מאמי, תפסת מחזיק מפתחות. מאמי, את מבינה כמה חשוב לחפש מקומות? לסרוק, לא הצלחנו שם, לא הצלחנו שם. פה הצלחנו. חשוב לנסות לקרוא את המקום שיהיה הכי נכון. מאמי, אני גאה בך שאת עומדת כאן בכלל. ריפים, חלק, ים שעלה לכמעט מטר. איזה ים סוער. חברים, אבל אנחנו לא גיבורים גדולים, אנחנו עומדים במקום בטוח. את הדג הקודם פספסתי, גם בגלל שאני עם האולטרלייט, וגם בגלל שהקלאץ' היה פתוח מדי. רגע, אל תזרקי, אני מעלייך. יש לי לוקוס שנחת על הסלע עוד פעם. אין, אי אפשר לדוג לוקוסים עם האולטרלייט הזה. יש. תשתחרר. את מתרגשת? הקודם לקח אותי לסלע ואיבד לי דמוי, אבל עכשיו הקלאץ' היה יותר סגור ונתפס. רגע. הופה, השתחרר. כן, ברגע שהוא מרגיש שהוא במצוקה, הוא פותח את הקוצים שלו, יש לו קוץ על הגב ושני קוצים בסנפירים. אז הוא דקר אותי פה, אם אתם רואים. אני רציתי להצטלם איתו, אבל הוא ברח. לא, לא, תעבדי איתו, זה טוב. איך שזה נחת, קיבלתי תקיפה והוא ירד לסלע. לא, הוא בסדר. עכשיו תביני מה זה עם סט כזה אולטרלייט ו-04 חוט PE, שזה חוט מאוד מאוד דק וציוד מאוד מאוד קל. תכף אני אסביר על הציוד הזה. אתם בטח, מי שעוקב אחרי הערוץ שלי מכיר את הסט הזה. והאולטרלייט זה הכיף, זה החוויה, לתפוס דגים קטנים באופן יחסי, אבל ליהנות מפייטים. ראית את זה? זה היה סרגוס ודאי! איזה בסה! יא אללה! כל הדמויים שאנחנו עובדים איתם יש לכם למטה בתיאור הסרטון, כישורי רכישה. יואו, זערי! יואו! תקשיבי, אני בדיוק החלפתי סוללה. אבל הוא לא בלה את זה. הוא בלה, רגע! רגע, חיים שלי, רגע. אני בדיוק... איזה יופי, מאמי! סחטן! אתה קולט? תקשיבי טוב, אני בדיוק באתי ל... איזה בסה! אני בדיוק מחליף סוללה, הסוללה הייתה בחוץ! את אומרת לי, יש לי דג! זה על דיווסינר.
מאמי, שיחקת אותה בענק, יותר גדול משלי. לא תפסתי בים. תחזיקי. וואו. תראי, זה לוקוס אדום יפה. איזה יפה. שיחקת אותה. כל כך יפה, נכון? בענק. ואיזה פסה שהמצ... ואני אמרתי לך, אני ראיתי שנפס לי די. והסוללה ביד, אני בא להכניס אותה, עכשיו אני עם אותה סוללה. עכשיו, יאללה, איזה פסה. אני מסוגרת ואני מתרגשת, אתה לא מבין. כל הדג, כל הפייט, לא צולם כל הפייט. אני ישר, נפס לי ישר שדרקתי. איזה פסה, בוא נשחרר אותו. כן. מאמי, שיחקת אותו בענק! איזה יופי! תקשיב, מאמי, איך שזרקתי את הדמוי, הוא נפס ממני. אמרתי לך, תשמע לי משהו, הוא הסתתר מתחת לסלע, כי הרגשתי שאני בסלע, אבל הוא נפס, ואז אני משכתי אותו. איזה... זה היה מדהים. יאללה, שלא צולם הכל! אני חושב, מאמי, יש לי די, יש לי די, יופי! תקשיב, זה הלוקוס הראשון שלי בים, אני בחיים שלא הצלחתי לדוג בים, בחיים! תקשיבי, יש שנייה שלך בים, הצלחת להוציא דג, ואת עומדת פה בים טירוף, ים טירוף, שקיעה, תראו איזה יופי! מדהים. מאמי, אני מה זה שמח בשבילה? חברים, תרימו לה בתגובות, היא מגיעה לה אלופת עולם. אמנם לא תפסנו עדיין סרגוסים. עדיף לוקוסים. אבל זה גם הצלחה מבחינתי. והכי חשוב שזה הים הזה, לתפוס בו את הדגים האלה. ויש פה גברת שבחודש שישי עושה לי בית ספר כל פעם מחדש. אני מקווה שראיתם את השחרור של הדג מתחת למים ושהקצף לא הפריע. נמשיך לדוג, עכשיו אני אחליף סוללה. אבל אל תזרקי שאני לפחות... תחכי שתהיה לי סוללה. לא תקשיב, אני מאושרת, אלוהים, אין לך מושג כמה. בשביל אחת כמוני שדג הרג במתוקים. איך החוויה? אין חוויה דומה לזה. איזה כיף. ואני רטובה מתוך רגל ועד ראש. כולה רטובה. אבל אם הצלחתי להחדיר באהבה קטנה למים המלוכים, אני את שלי עשיתי. מאמי, אנחנו עכשיו זזים. אנחנו נעשה כמה סיכומים באוטו, נדבר קצת על החכה, יש לי כמה דברים להגיד לכם. נתראה באוטו, אבל לפני זה אני רוצה שתגיבו אם לדעתכם היציאה הזאת הייתה נחשבת מוצלחת בעיניכם. המטרה הייתה סרגוסים, יצאו לוקוסים, הרבה הנאה מבחינתי. הצלחנו בגדול, למרות שלא נתפסו סרגוסים, תגיבו מה דעתכם. טוב חברים, אז תוך כדי שאני נוהג הביתה, הרבה אין לי מה להוסיף למה שראיתם. עבודה עם אולטרלייט זה עולם אחר לגמרי. ליטל עובדת עם חכה של בלק הול 2-10. אתם כבר מכירים את החכה שלה. החכה שאני עבדתי איתה זה של אברגרין סלטי סנסיישן. משקלי זריקה 0.1-6. זו חכה שאני לא אחליף אותה לעולם. האקשן שלה זה אקסטרה פסט. זה אומר שכל נגיעה של דג בדמוי הוא כבר מקבל את הנעילה לבד. פספסנו דגים, הרבה דמויים נתקעו והשתחררו וגם איבדנו דמויים. עבדנו בים גבוה, בים סוער, בים שהוא פחות אידיאלי ופחות נוח, אבל מבחינתי הצלחנו. אני מחכה לתגובות שלכם אם לדעתכם אנחנו הצלחנו למרות שלא תפסנו סרגוסים. עוד מילה על החכה שלי. העבודה איתה עם חוט של וריבס 0.4 PE ושוק לידר של 8 ליברות, וריבס לייט גיים. כשעובדים עם חכה כזאת, אז צריכים לקחת בחשבון שמאבדים לא מעט דגים, אוקיי? אבל כשתופסים דג, הפייט איתו הוא מדהים, הוא כיף, כאילו תפסת דג גדול עם סט כבד יותר. וכאן יש שיקול למי שאוהב אולטרלייט, לקנות אולטרלייט בטווח משקלים המאוד מאוד נמוך הזה. או בכלל ללכת על חכה שהיא לייט, שהסיכויים לתפוס דגים הם הרבה יותר גבוהים.
זה לשיקולכם, אבל החכה הזאת מומלצת, פשוט תענוג, שוקלת רק 60 גרם ורולר 1000. כיף, באמת כיף גדול. אני מקווה שנהניתם. שוב פעם ליטל עשתה את הסרטון ומגיע לשפו. אנחנו הבטחנו, יותר נכון ליטל הבטיחה, סרטון מהים עם תפיסות, ועשינו את זה מהר מהצפוי, היא עשתה את זה מהר מהצפוי, ושפו גדול גדול גדול. ממי, אני אוהב אותך, ושיחקת אותה בענק. זהו חברים, תודה רבה, אני באמת מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא, בלי התחייבות לים אבל נראה לי שעכשיו ליטל תרצה ים. ביי ביי.